קיבוצניק ממעגל מיכאל, בן 35. אני אורי מגנוס, צלם גלישה, ספורט ימי ואקסטרים. רוב העבודה שלי היום היא לכל מיני מותגים הקשורים לים, ספורט ימי, גלישה, תיירות ואוטדור. אני מצלם גלישה כבר 15 שנה, באופן מקצועי משנת 2007. התחלתי בגיל 17, קניתי מצלמת פילים שידע גם להיכנס למים, שחיתי בין הגולשים, החברים שלי, ובעצם צילמתי אותם. די מהר התאהבתי בתחום, והחלטתי שאני קונה מצלמה מקצועית. יצאתי לסיבוב של שנה בעולם. בזמן הטיול הזה הגעתי לקריבים, לאי פורטו ריקו. שם גם התעסקתי בצילום גלישה ופגשתי צלמי גלישה מהתחום. לקח לי כמה שנים עד שהבנתי שבעצם זה מה שאני רוצה לעשות, להיות צלם גלישה, שזה הפשן הגדול שלי. במהלך כל השנים האלו בעצם עשיתי הרבה פרויקטים אישיים. לאט לאט זכיתי לאיזושהי הכרה בתחום מכל מיני עבודות שעשיתי ופרסמתי ותמונות שהופיעו בכל מיני תחרויות צילום. ויחד עם העשייה גם הגיעו כל מיני עבודות. ודי מהר הבנתי שבשבילי המצלמה זה סוג של כלי לתקשר עם העולם וכמובן להגשים חלומות.